שלישי באוגוסט 1942. ביום קיץ הלכתי. ביום חם שבו הכל בטבע חוגג, עזבתי הכל. הלכתי. לקראת חיים של אין. כל מה שהיה בעל ערך, שנראה לי חיוני לחיים, עזבתי. רק את האני שלי בקפידה שמרתי. אותו טמנתי פנימה בביתך. אותו לקחתי עימי. אותו אציל. איש לא ייגע בו. לאיש לא אראה אותו. רק לך, דידי. לך מותר לראות אותו. הרי הוא גם שלך. לך ולי אני שומר אותו. מוקדם בבוקר נסעתי לתחנת הרכבת. חשבתי שאחרי חצי שנה של עוצר בבית, נסיעה ברכבת תהיה בעבורי חוויה מיוחדת. טעיתי. לא הנסיעה ברכבת הותירה עליי רושם. הפרידה מדידי, ארוסתי האהובה, היא שנגעה לליבי. עכשיו, כשאני משאיר את הצרות הישנות מאחור, אני מביט קדימה, תוהה מה תומן לי העתיד בחובו. אלו צרות חדשות צפויות לי. אינני חש פחד. היגון והצער, הכאב וחוסר החמלה שהיו מנת חלקי בשנים האחרונות, נטעו בי כוח להתמודד עם כל מה שיכריע את גורלי. כמו תמיד בראשית חודש אוגוסט, הייתה הרכבת מלאה בנופשים. צעירים השמיעו מאחור, מוזיקה מפטפון היד. האומנם החיים ממשיכים, ומפנים לי זמן לשקוע שוב באירועי העבר? האם הכל באמת חלף? האם אי פעם אוכל לנתק את חיי בהווה מהצל הכבד שמטילים עליהם העבר ותלאותיו? האחיזה האכזרית הזו בעבר, האם תרפה ממני אי פעם? האם באמת ניצלתי? אני מביט סביבי. מי הם כל האנשים האלה אשר מאזינים למוזיקה? זה לא ברור לי כלל. אט אט מתברר לי כי עכשיו אני אחד מהם. דבר אינו מבדיל בינינו. אין לי כוכב על המעיל. אני מביט בחיוך על האזור הכהה במעיל. אתמול עדיין היה תפור עליו שם הטלאי הצהוב. הבד הדהוי סביב סימן הכוכב על דש המעיל הוא העדות היחידה למה שהבדיל ביני ובין הסובבים אותי. אני מסיר את המעיל ותולה אותו על קוליו בתאי הרכבת. מולי יושב זוג מאורס בדרכו לחופשה. מחשבותיי נודדות ולוקחות אותי שוב הביתה, אל דידי. הבוקר הותרתי אותה לבד בבית. הפרידה לא הייתה דרמטית, נשיקה וחיבוק קצר לדידי, ואחר כך גם לאבא, לאמא ולברטי אחותי. מעכשיו דידי לא אראה אותך עוד. מי יודע לכמה זמן? אני מסרק את צערי לאחור, לא מוסיף ברלנטין, זה היה מרסל שהולך לו לדרכו. הוא אינו קיים עוד. מעתה יקרא שמי ריבס. רצו לשלוח אותי לפולין כפושע, לגרש אותי כאדם שאין לו זכות לקבוע את גורלו. עוצרים אותי ומגרשים אותי. ובכניעה כמעט הלכתי. בתמימותי האמנתי לסיפורים שבפולין השדר לא נורא כל כך. דידי ואני בריאים וחזקים כל כך, איך לא נוכל לעמוד בזה? נרשם לי לנישואין, ובעוד יומיים ננסה. אחי ז'אק, אני עוד שומע אותך אומר, לא אתן להם לשלוח אותי לפולין. אמרת את זה בנימה החלטית, אני לא הולך. נכון, צדקת, אבל האם הייתה ברירה? המילים שלך עוררו פחד אצל אמא. היא התהלכה בבית כסערורית, גם היא לא תלך. אבא הסתובב בבית הפוך, עובד עצות. בכל שנות חיינו דאג לנו, ליווה אותנו בכל שלב של חיינו. וכסיים אתה את תפקידו כאב, שעה שכולנו היינו מבולבלים, הוא המשיך לדאוג לכל. מרטין הרץ, אביו של רינס, הביא הביתה בגדים ושטיחים.
את הספרים הניח במקום מפתחים. כל דבר שהיה בעל ערך מסר לאחרים, ללקוחות ולידידים הגרים בכפרים מצפון לרוטרדם, כמו משפחת פנדן לינדן מהעיר מור קפלה. עד עד התרוקן הבית מתחולתו. האם לא היו חייהם קודרים מספיק גם כך? האם צריך היה לרוקן גם את תחולתו כעת? המקום היחיד שבו יכלו להירגע בערבים אחרי כניסת העוצר בשעה 8 היה הבית שהפך קודר. מרטין קנה למשפחה את הציוד לפולין. למעלה, בעליית הגג צמחו 6 ערמות של ציוד. ערמה אחת למרטין, ערמה אחרת לאימא, אחת לז'אק, אחת לברטי, אחת לדידי, ואחת למרסל שכעת הוא רינס. בכל פעם הביא מרטין עוד דבר. תרמיל גר, סכין מחנאות. זה נמשך ונמשך עד כי היה ברור לכולם שהעזיבה לפולין היא כוח. למראה האירועים הקיץ רינס מתרדמתו, ואז הבין את העומד לקרות לו. ביום המחרת יצא המשלוח הראשון לפולין. אנשים שעל גבם תרמילים חלפו על פני בני המשפחה. מבוגרים בשנות ה-50 לחייהם, צעירים ואפילו ילדים. אמא של דידי, שהייתה מבוגרת מדי, אביו של רינס, בן ה-49, ואימו בת ה-48 לא נשלחו, משום שלא השתייכו לקטגוריה של המשלוח. הבעות הפנים היו קודרות ועצבניות. דמעות זלגו רק על לחייהם של הנותרים מאחור. בערב מגיעה מרתה נחתכל, משרתת בבית משפחת הרץ. היא ומרטין מתייעצים כיצד תוכל המשפחה להימנע מלהישלח לפולין. מרתה תחפש מקומות מסתור. במחרת היא נוסעת ללירדם, מקום הולדתה, אך חוזרת משם מיואשת. היא ביקרה ב6 כתובות בניסיון למצוא מקום מסתור. בערב פיט, אחיה של מרתה, מודיע כי הוא מוכן לקחת לביתו שבעיר סחידם 2 אנשים. אם צריך, הוא מוכן אף לקחת את כולם. בעת הזאת, מוכרחים לעזור. מרסל, בוא ניסע לפולין. נשאר שם שבועיים לכל היותר. בסוף הרי תמיד מוצאים את אלה שמסתתרים. לדעתי אין כל טעם להסתתר. לכולם יש עכשיו מקום להסתתר בו, פרט לדידי. מרתה שנים כה רבות שירת אותנו בנאמנות. זמן כה רב חילקת איתנו סבל ושמחה. היית חלק מאיתנו, גדלנו יחד. נקשרנו אלייך ואת נקשרת אלינו. ועכשיו את חובה איתנו את הצרות שאינן מנת חלקך בכלל. את עושה זאת לא מתוך חובה, אלא מתוך תחושת הזדהות עמוקה בגלל הקשר העמוק שיש בינינו. כשהבטתי בך מבעד לחלון הרכבת, היית דמות מהרצת בעיניי. עמדת על הרציף והתבוננת בחשד באנשים שבסביבה. עמדת על המשמר בעבורנו, לוודא שלא עורבת לנו סכנה. חייכת בביטחון, ללא שמץ של פחד מפני מה שעלול לקרות לך, מפני שאת מסייעת לנו. נהפוך הוא, נראית כלוחם ההולך לנצח בקרב. רינס מחליף רכבת באוטרכט. הכל מתנהל כרגיל. הוא ממתין במשך שעה על הרציף, כמו כל האחרים. הוא מניח את תרמילו לצידו וממתין. מאחור עומד קצין השייך לשוטרים הירוקים. הקצין עובר ליד רינס ומניף את ידו לעוד ברכה. מקובל אצל הנאצי. מחשבותיו של רינס נודדות כל הזמן אל דידי. אל המחשבה שנאלץ לעזוב אותה, שהיה עליו להיפרד ממנה. הם מכירים כבר 2 שנים, והם חשבו שאת המשך חייהם יעברו יחד. דידי, התקרבנו זה לזו, וכל תקופת האירוסים שלנו נראתה כשרשרת של בעיות. לפעמים נדמה היה שאין תקווה. כמה דיברנו, שעות על גבי שעות, ובסופו של דבר חשנו את האושר הגדול, העילאי הזה, שאנחנו שייכים זה לזו. פיט, אחיה של מרתה, פנה לרינס בשמו החדש. רינוס פן אלק. פיט אמר לרינס שהוא כמובן יכול לכתוב לדידי לעתים, ושפעם בשישה שבועות תבקר מרתה את כולם. במשפחתה של מרתה מאמינים לסיפור הזה זמן רב,
אבל בסופו של דבר יגלו בני המשפחה את זהותם האמיתית של המוסתרים בביתם. לעת עתה לא הכניס מר נחתחל, אביה של מרתה, את אשתו, כפי שכונתה בפי כולם, אמא, לסוד העניינים. הוא מתייחס אליה כאם המשפחה בלבד. היא אישה טובה, ואינה מגלה עניין רב בדברים שאינם נוגעים לכנסייה, לבעלה או לילדיה. או דידי, רק הבוקר הלכתי ממך ואני כבר מתגעגע אלייך. אני עומד כאן בחממה שבידי מאדר, בין העשבים הצורבים האלה. אני כבר מרגיש כאב בגב וראשי כבד. הייתי רוצה לשכב לישון. בלילה האחרון שכבתי ער במיטתי והרהרתי עלייך. אורינס, אני לא יודעת מה לעשות. אני חושבת ומערערת אם עשיתי טוב שהלכתי להסתתר. או שהייתי צריכה להישאר עם אמא שלי, והרי אני שייכת לך, לא? אז מה אני צריכה לעשות? הייתי חייבת לדבר איתך. לא יכולתי להחליט לבדי. ואז יען, האדם שאני גר אצלו כעת, לקח אותי לביתו. זהו מרחק של שעה בלבד, באופניים, מביתך, בשבילים פנימיים. הרטתי בזיכרוני את השם, את הכתובת של המקום שבו את נמצאת. אני נמצאת בכפר דקלומפ, ליד וננדל. הו דידי, אני כל הזמן רואה את פנייך המקולקלים לנגד עיניי. שום תצלום לא יכול לסייע לי. בכל פעם מופיעים פנייך עם הגבות המרוטות. איך יכולתי לומר לך שדבר כזה לא יעזור? אבל אנשים שמסתירים אותנו דרשו זאת. הם חשבו שכך תראי פחות יהודיה. זה לא כל כך פשוט, אומר מר נחתחל. הוא מוסיף ואומר, אתמול הייתי אצל דידי, מרתה נתנה לי את הכתובת שלה, וברטי, אחותו של רינס, ששמה כעת אינקה, צריכה לעזוב את לידן. חסור שהוריו של רינס ידעו על כך. משפחת נחתחל עשתה מאמצים רבים לעזור לברטי, ולא חשבה על הסכנות הכרוכות בהסתרתה. בני המשפחה החליטו יחד שיש להציל את משפחת הרץ מידי הגרמנים. לארי וליוהנה נחתחל היו 9 ילדים, 4 בנים ו5 בנות. הם היו נוצרים אדוקים מאוד וחיו חיים צנועים, ללא בידור חילוני כמו קולנוע, קונצרטים או תיאטרון. ביום ראשון הם לא עבדו ואף לא נסעו לשום מקום. הם קראו בתנ"ך 3 פעמים ביום. ארי נחתחל שכר משתלה ענקית לגידול פרחים וצמחים ברחוב היידלן בבנקום. אשתו יוהנה הייתה אישה פשוטה וצנועה שהסתפקה במועט ותמיד לבשה שחורים. כאשר רינס הגיע אליהם, הם גרו בשטח המשתלה. 3 חודשים לאחר מכן עברה המשפחה לרחוב אי צרך. היוזמה להסתיר את משפחת הרץ הייתה של מר נחתחל. מכיוון שהיה נוצרי אדוק שפעל מתוך עקרונות נוצריים מובהקים, היה לו ברור לחלוטין שגירוש היהודים בידי הגרמנים היה עבודת השטן. מכיוון שהוא שירת את אלוהים ולא את השטן, היה עליו למנוע את הפשע הזה בכל מחיר. זה היה הצו האבאי לכל הבנים. אנחנו נציל את משפחת הרץ מידי השטן. בני משפחת הרץ עזבו את ביתם ומעט הרכוש שלהם נשאר שם. הם סגרו את הדלת מאחוריהם בלי להביט לאחור. הם באו לגור אצל אנשים שתמיד ניהלו חיים שקטים ומסודרים. לאחר 2 של השפלה הולכת וגוברת, של חוסר אונים ושל שלילה שיטתית של כל זכויות הרכוש, הגיעה משפחת הרץ למצב שבו לא הייתה לה כל הגנה מפני החוק. ובני המשפחה היו בסכנת חיים ממשית. אף שאיש לא ידע אז מה צפוי להם, נראה היה שהגיע הקץ לקיום הקודם שלהם. כל מה שהיה להם, כל מה שהשיגו, הפך חסר חשיבות. מעתה והלאה היה הדבר החשוב ביותר לשמור על הגוף בצורה הטובה ביותר. על הגוף בלבד, שכן לנפש לא היה מקום לעת עתה. בסוף אוקטובר 1942 גם דידי עוברת מדקלומפ לחלדרמלסן, ושם הגיעה טנטה בייטס, אמא של דידי. המארח ומשפחתו החלו לפחוד ונעשו עצבניים בצורה בלתי נסבלת, תופעה נפוצה למדי. הכוונות היו טובות, אך ההשלכות לא נשקלו היטב. ולפעמים הגיעו האנשים רק מאוחר יותר למסקנה
שנטלו על עצמם מעמסה כבדה מדי. המציאות הקשה מתחילה לחלחל בהם. אין עוד חיים פרטיים. כל היום יש אדם זר בבית, ונוסף על כך, קיים הפחד שמישהו יראה ויספר למשטרה. חודשיים עברו בלי שראיתי את דידי. רק פעמיים קיבלתי ממנה מכתב. באחד מהם, שמצאתי ביומן שלה מאוחר יותר, היא כתבה משהו שזעזע אותי עד עומק נשמתי. מרסל, עלינו להתיר את הבטחת הנישואין שנתנו זה לזו. אחד מאיתנו ימות, יצטרך השני בכל זאת לשוב לחיים רגילים. אף שברגע זה אינני יכולה לתאר לעצמי שאחד מאיתנו יהיה שייך למישהו אחר ביום מן הימים. אבל עלינו לתת זה לזה את האפשרות הזאת. קשה לי להקל את המשפטים המפוכחים של דידי, ואין לי כל רצון להרהר בנושא. אנחנו מכירים זה את זה זמן לא רב, אבל אני רוצה שהיא תהיה איתי עוד שנים רבות. אינני רוצה לחשוב על האפשרות שאחד מאיתנו יתאפס או שתהיה על שנה. דידי שואלת אם לא נוכל להתראות שוב בקרוב. אנחנו מתגעגעים כל כך. ואז דידי מקבלת מכתב ממרתה, ובו היא כותבת שהיא לא מסכימה שנתראה. מרתה כותבת גם שהיא מאוכזבת ושדברים רבים גורמים לה למפח נפש. בניגוד לכל ציפיותיה, מה שמאכזב אותה היא אינה כותבת. ועל כן אין זה ברור כל כך. לאט לאט אני מתחילה להבין שכאשר אני מעירה הערה, הדבר איננו מוצא חן בעיניהם. הם לועגים למה שאמרתי, משיבים באמירה חדה או מתעלמים ממני. חשבתי אז, ממני לא תסבלו עוד. לא אגיד יותר מה שצריך. אתה יודע, מרסל? האנשים האלה פתחו לי את ביתם באופן ספונטני. הנה, בא אליך האדם ביתה. בהתחלה הוא אורח. מספרים זה לזה דברים רבים. בעלת הבית בתפקיד של מארחת, ואת באה לביקור. ואז המארחת אומרת, מרגישי בבית, ואת מרגישה חופשייה יותר. את מכירה את הבית. יש עבודות בית שאת עושה בקביעות. ניקיון, תפירה, טיפול בתינוק, בישול. את תופסת מקום בבית. את הופכת לחלק מבני הבית. מכירים זה את זה טוב יותר. גם את התכונות הבלתי נעימות. את דוחפת את האף בכל מקום. והם עצמם הביאו למצב הזה. פתאום הם מרגישים שאת בעצם אדם זר. הם צריכים להתחשב בך. הם לא מתנהגים בינם לבין עצמם כמו בעבר. ולזה הם מתגעגעים מאוד. אני כותב לדידי מכתבים שמגבירים את הגעגועים שלי אליה. הייתי מוכן לרוץ אליה, להחזיק אותה בזרועותיי ולברוח איתה. לרוץ הלאה והלאה, שנינו יחד, ולא להחזיר אותה לעולם. מתי תהיה באמת שלי? מתי כבר לא אצטרך לבקש רשות לראות אותך? מתי אוכל לפנק אותך ולדאוג לך? אני נותן דרור למחשבותיי וכותב שיר כדרך נפלאה להביע רגשות. חלומות. לחלום, רק זה נותר לי עוד. אני הולך וחולם. חולם והולך. ולעבור את התקופה הזאת אוכל רק בסיפורי החלומות. כל הזמן אני על חלום ומרחף. נהנה ממנו בשקט, אני שלא. מה שקורה בחוץ, מה זה אכפת לי? אני כלוא בתוך חלום, בתוך נפשי. בין אם אראה חכם או טיפש, או אם אין איש שבי מתחשב, או אם שוכחים שהייתי אדם אחר, בחלום נפלא אני בוחר. והרי אסור לי לספר דבר, כי כל סיפוריי הם מיני עבר, שאינו מעניין את אף אחד, על זה רק אוכל לחלום לבד. מחליטים ומסדרים הכל בעבורי, ואני מציית ללא ערעור. אומרים לי ימין, אומרים לי שמאל, ובינתיים אני מתפנק בחלום. ביום ראשון הלכו כולם לכנסייה במיטב בגדיהם, כולם אוחזים בספר תהילים.
אבא נחתחל, ראש המשפחה, מילא תפקיד בהנהלת הכנסייה, ועל כן הוא זכה לכבוד הן בקהילה והן במשפחה. המילה שלו הייתה חוק, ואף אחד לא התווכח על החלטותיו. הוא שהחליט שמשפחת הרץ לא תישלח לפולין, ועל אחרים הוטל לשתף פעולה כדי שכך יהיה. בינתיים עברה דידי מבנקום ללונטרן, היא שוהה שם אצל אישה בודדה, וזהותה שם אינה של יהודיה, אלא של מסתתרת רגילה. איש כבר לא שואל מדוע, כעת יש להולנדים טובים סיבות רבות להסתתר. דידי התקבלה למחתרת בעזרתו של דריקוס, שהיה מפקד המחלקה של תנועת ההתנגדות תחת השם פליפ. דרכו היא קיבלה את תפקיד הבלדרית של ביל וילדבור, מפקד תנועת ההתנגדות של אזור איידה. 17 בספטמבר 1944, רינס נמצא אצל קייס דה קון. כן, קייס דה קון. Nuchterman, heel nuchterman. We kregen op een gegeven moment een overval van de SS. Die zochten naar wapens, maar die waren wel gestopt. Die hebben ze gelukkig niet gevonden. Ja. Maar Rinus bleef doorstappen. Die was net aan het kennen. Hij liet niet zien dat hij bang was of dat hij Nee, heel nuttig. Dat herinner ik me nog, dat ik mij maar heb leven. En toen is hij niet lang leven gebleven, hoor. Toen is hij... Ongeveer het kippenhok gestaan waar jouw vader dus onderdak had. En wij sliepen vol. En hier het kippenhok, maar dit is even belangrijk. Witte schuur waar de boten gekart werden door Marcel, door Rinus. En hier sliep hij dan. Ja. Nou. Zo jam jafé של סוף הקיץ. מרחוק נשמע הרעש המוכר של הפצצות. הרעש בא מכיוון ארנהיים ונשמע כמוזיקה. דרום הולנד כבר משוחררת, והצבאות של בעלות הברית מתכוונים לחצות את הנערות הגדולים כדי לשחרר את החלק הנותר של הולנד. רעש ההפצצות מתחלף מדי פעם בקולות של תותחים נגד מטוסים ושל ארטילריה. בצהריים מופיעים מטוסים ולפתע השמיים מלאים בנקודות שחורות וביניהן תימרות אשן לבנות. קייס, שהאזין לרדיו שלו, מספר שהקרב על ארנהיים החל בהצלחה מסיבית מהאוויר. אם כן, הנקודות השחורות שרינס רואה הן מצנחים. מטרת ההצנחה היא לכבוש את הגשרים שמעל הנערות ריין, ואל ומאס בקרבת ארנהיים, נעימכן והכרעבה. ברגע שיהיה ברור כי לא ניזוקו הגשרים, יוכלו כוחות בעלות הברית לכבוש את גדות הריין הצפוניות ולפלוש לגרמניה, דרך יערות פיילווה, כדי להשלים את ניצחונם. איידה תשוחרר בעוד כמה ימים, ובזה תגיע לסיומה, גם דרך הייסורים הארוכה של רינס ומשפחתו. ביום 17 בנובמבר חזרה דידי הביתה, רטובה לחלוטין מעבודת הבלדרות. המעיל היבש שקיבלה מילנה ונדרפול היה כבד ממים, ונעליה היו רטובות לגמרי. בערב באתי לבקר אותה. היא הייתה עייפה מאוד מהנסיעות בכבישים הגרועים, על אופניים גרועים עוד יותר. גם אני הייתי בדרכים כל אותו יום, אבל כרגיל לא סיפרתי מה בדיוק עשינו. שוחחנו על מזג האוויר, על העובדה שקיבלנו אוכל כל כך טוב, בזמן שמלאי המזון כמעט אזל. דידי תלתה את המעיל הרטוב שלה קרוב לתנור כדי לייבש אותו. ואני סיפרתי לה שיש לי זוג נעליים גבוהות טובות בשבילה. כדאי לה למדוד אותן, עם זוג גרבי הצמר האבים שתמיד לבשתי בנעלי העץ שלי. הן היו לפחות יבשות. מסרתי לה את הנעליים של אוברי, החייל האנגלי מדיר הכבשים. דידי מדדה אותן והן היו קצת גדולות עליה. אבל עם הגרביים זה הסתדר. לאחר מכן היא הביאה אותי כרגיל עד לדלת הקדמית של הבית. התחבקנו והתנשקנו נשיקה ארוכה, ואז חציתי את הכביש לתוך האפלה. חברי המחתרת נתפסו ונלקחו לחקירה באפלדון, שם חקרו את פיט פנדרפיילווה ואת פליקס חוסטנדורפ. חוסטנדורפ התגורר אצל דורסט כמפונה, ובאמת לא היה מעורה. הוא אכן השתחרר לאחר כמה ימים, והודות לא היה מידע על מה שקרה בחדרי החקירה. ב-17
בין היתר שמע אוסטנדורפ ויכוח על פירוש המסמכים שנמצאו על שולחן הכתיבה של פיט. המסמכים הראו בין היתר שהמפקדה של ברנט והנק נמצאת במשק של תומאסן, אבל איש הביטחון הגרמני פרהולסדונק טען שהסרטוט שנמצא לא ברור כלל. כאשר לא הצליח איש ה-SD לפענח אותו, צייר פיט סרטוט ברור יותר, ובעקבות זאת קיבל פרהולסדונק הוראה לגשת למקום לאלתר. נוסף על כך שמע גוסטנדורפ מפיו של פיט שבלדרית בשם דידי מגיעה לשם באופן קבוע. מצויד בסרטוט הגיע פרהולסדונק לאיידה, ולקח איתו עוד 5 אנשים של שירות הביטחון הגרמני, ובהם 2 בלגים. עד כאן סיפורו של פליקס גוסטנדורפ. מצוידים בסרטוט נסו אנשי הביטחון ישירות לניבס טייך. כמות החומר הסודי שהם מצאו לא תאמן. כמובן שהיה זה נגד ההוראות מאנגליה, שמפקד יארגן את המפקדה שלו במקום מגוריו, וישמור ארכיון מלא פתוח על השולחן ועל המדפים. כך הגיעו לידי פרהולסדונק נתונים כמו ההוראות האחרונות מאנגליה, הודעות מהביון, דוחות על חבלה, פרטים על מקומות הצנחה, קשרי בלדרות וטלפון, מידע על מגעים עם בעלות הברית בחזית, ומידע על קבוצות מחתרת אחרות. לאחר מכן פשטו אנשי שירות הביטחון על המשק של אייברט, אולם הוא הספיק לברוח. הם מצאו שם רק את אשתו הצעירה. החיפוש בבית לא הניב דבר, אף שבקצה הגג הוסתרו כלי נשק ותחמושת. במשך שעה הם חיפשו בכל הבית, הוציאו מגירות מהארונות ופיזרו את תוכנן על הרצפה. באותה העת הגיעה לחצר בחורה על אופניים. הייתה זאת דידי, שהגיעה עם כמה מכתבים מביל בעבור ברנט. שני אנשי השירות קפצו החוצה דרך החלון, תפסו אותה בחוזקה ושאלו אותה לשמה. דידי, היא ענתה. הנה היא, בכבודה ובעצמה, בדיוק כפי שסיפר להם פיט. היא תוכל לסייע להם למצוא את החוליות החסרות, ותחילה את הכתובות של ברנט ושל ביל. איזה מזל, בחורה צעירה כל כך בוודאי אפשר יהיה לדובב בקלות, ובמקרה הצורך יחלצו ממנה את המידע בעינויים. הם התחילו מיד במשימה. היכן ביל וברנט? שאלו. כאשר דידי לא ענתה, היכה אותה טונון עד שנפלה ארצה. היא התרוממה והוא שוב הטיח אותה ארצה. פייט עזר לו באמצעות הידוק הצעיף הכחול שלה בחוזקה רבה לצברה, עד שכמעט לא יכלה לנשום. שוב ושוב דרשו לדעת מה הכתובת של ביל ושל ברנט. הם משכו אותה פנימה והשכיבו אותה על השולחן. כשחלפה על פני התנור הבוער, שלמרבה המזל לא היה מכוסה, הצליחה דידי להשליך את המכתבים פנימה, וכעת לא היו בידיה ראיות מרשיות. כששכבה על השולחן הפשיטו על שהכתובות בפועל מפקדיה, החלו להקות אותה בחדורות אור, בבטנה ובירכיה. היכן ביל וברנט? חזרה השאלה על עצמה שוב ושוב. דידי אמרה שוב ושוב שמעולם לא שמעה את השמות האלה. הכאבים היו בלתי נסבלים. כאשר נחו הסדיסטים, סיפרה דידי שהיא חברה של מיס, בעלת הבית ההרה, ושהיא הגיעה מכיוון שמיס לא חשה בטוב. הם עיקו אותה שוב תוך שהם חונקים אותה בצעיף שלה. דידי נפלה מהשולחן, אך לא איבדה את אשתונותיה. כשהחלה לקום, סיפרה לי מעניה שבשעה אחת היא אמורה להיפגש בלינטרן עם אדם מהמחתרת מתחת לעץ העווה סמוך למלון דה פליקן. הם האמינו לה וציוו עליה להתלבש מיד. דידי בדתה את הסיפור הזה, אבל הוא היה הסיכוי היחיד שלה להודיע להנס הלבום, בעל המלון, שהיא נתפסה. הקבוצה יצאה לדרך. דידי במכוניתו של פרהולסדונק ואחרים במכונית השנייה. פניה של דידי היו נפוחים לחלוטין, ועיניה היו כמעט סגורות. כשהגיעו ללינטרן, העמיד אותה פרהולסדונק כפיתיון מתחת לעץ, כאשר אנשי השירות עומדים מסביב מוסתרים. דידי ידע כמובן שאיש לא יבוא, אבל לרוע המזל ירדו גשמים חזקים והרחובות היו שוממים. האם הנס הלבור יראה אותה? ואם לא, כיצד תוכל להזעיק אותו? ברגע של דחף פתאומי, החליטה דידי לרוץ לתוך גן בית המלון כדי למשוך תשומת לב. לרוע המזל היא לא יכלה לרוץ כרגיל בשל המכות שהונחתו על ירחיה, ונתקלה בגדר שבמצב רגיל הייתה יכולה לקפוץ מעליה ללא קושי. אנשי הביטחון הבחינו בניסיון הבריחה שלה, וכמה מהם נסעו לקראתה.
שמכוניתם נתקעה בתעלה מלאה בוץ, הם קפצו החוצה וירו לעבר רגליה של דידי. גם פרהולסטונג רץ אחריה והיקה אותה בקט הרובה באורפה בעוצמה ששברה את הקט. אך התחבולה של דידי הצליחה. האלבום ראה הכל והתחיל מיד להזיק את כולם. אנשי שירות הביטחון הגרמני הבינו שדידי הערימה עליהם ולא יכלו שלא להוציא את זעמם עליה. בינתיים החלו תושבי האזור ששמעו את ההמולה לרוץ לכיוון מקום ההתרחשות. אך דבר זה לא מנע מהרשעים להקוט את דידי בכל חלקי גופה. בסופו של דבר דחפו אותה פצועה לתוך המכונית והחזירו אותה למשק של אייברט. ושם התחיל שוב המשחק האכזרי. והולסדונג אחז לפני דידי בקופסת גפורים ואמר, אם גם עכשיו את לא יודעת כלום, נצית את הכל. זאת הייתה התחבולה הנלוזה הידועה, שכן גם אילו הייתה דידי מספרת את כל מה שידעה, היו שורפים את המשק, מכיוון שמצאו בו כלי נשק. ראשית הם גנבו והרסו את כל מה שיכלו. הם ירו בתרנגולות למוות, ספורט שבו בלט במיוחד הנאצי הבלגי שנטרן. אחרי שלקחו את כל הנקניקים וכותלי החזיר, הציתו את שני המשקים, של תומאסן ושל אייברט. דידי והאישה ההרה של אייברט הובאו לאפלדורן. אותו אחר הצהריים, מעט מוקדם יותר, השתתפתי בתרגילי ירי במקלעי סטן החדשים, ומבן שלא הייתי מודע כלל למה שהתרחש. על כן אפשר להבין את הפלצות שעלתה בי כשחזרתי הביתה, כשסיפרו לי שהבחורה ממול, והכוונה לדידי, נעצרה. היא הייתה חברה במחתרת או משהו כזה, אמרו אנשים מהסביבה. ליבי הלם בחוזקה. הייתי עובדת זאת. איך יכולתי לגלות מה קרה? האם חוסל כל הארגון? האם הייתי בטוח? ולאן יכולתי ללכת? דידי המסכנה, איך הגיעו אלייך? האם הם גילו שאת יהודיה? ידעתי שעליי לשמור על קור רוח, ובעיקר שאסור לי לעשות דברים טיפשים. אבל דידי היקרה שלי נעצרה, מה יעשו לה? זמן קצר לאחר מכן ידעה גברת אייברס לספר שדידי נתפסה במשק של העיקר תומאסן, ושכל המשק נשרף. לא יכולתי אפילו לגלות לה עד כמה קרוב הייתי לדידי. זמן קצר לאחר מכן נכנס גם דריקס ואמר, בורינס, אתה הולך לכתובת אחרת. ערב אחד ישבה טנטה בץ, אמא של דידי, בחדר המגורים. היה זה ערב כמו רבים אחרים באיידה, בית ללא חשמל. התאורה הייתה מנורה פרימיטיבית מאוד, המורכבת מכוס חצי מלאה מים ומלאם סנטימטר של שמן בישול. לפתע אומרת בפי סטאט, כמה נורא שדידי נעצרה, אני מקווה שהיא תצא מזה בחיים. טנטה בץ שיושבת לבד בפינה חשוכה אומרת בכל דק, עוד לא הלכתי לישון, אני יושבת כאן. נופלת דממה עמוקה ואיש לא יודע מה לומר, גם לא בפי, שהייתה משוכנעת ששמעה את טנטה בץ עוזבת את החדר. השקט מופר באמצעות בחייה חרישי של טנטה בץ. באותה התקופה, שעה שדעתי נטרפה מגעגועים ומעצב, כתבתי שיר כשדמעות בעיניי אך בלי שיכולתי לבכות. רק עכשיו אני חווה באמת עד כמה עדין ושברירי הקשר שמחמר בינינו, שאותך ואותי הופך לאנחנו, שאותו יצרנו יחד במילים רכות קרובה אליי, כשמפניה שתינו אותו בצמה ללא רוויה, לגימה אחר לגימה וברגושים מטריפים. שקענו לתוך אושר אילאי כאשר בידי חיפשתי את ידך. איש לא יכול לקשר הזה. עכשיו את כזכוכית בעיניי, נערתי. רק שאוכל לגעת בה. שאותה נערה שחלפה על פניי, שלבושה בקפידה, בתשומת לב, שבשבילי הייתה סוד כמוס,
תאמר לי פעם, קח אותי. הייתי נער, נער ממש, כל כך נבוך ומבויש, שבעצם רק רצה להביט, לא חשב על דברים מעבר, שירה בך לעומת נערות אחרות, את המלאות הגאה הזאת. הו, שתמיד כך יישאר. גם אם תתקרבי אליי עד מאוד, החיים דורשים פיקחון. את תישארי לי היפה מכל. אני יודע שבחיים הרגעים האלה נדירים, שעלינו לפעול יחד, שהמקום קורא לנו, תובע אותנו, כך שזמן לחלומות או לאגדות לא נותר. שבכוח מפוקח לוחמת את ולוחם אני על זכויותינו עם כל יתר הלוחמים, שהרי כל אחד נלחם על חייו. יישארי את הנערה שזכיתי לה, ואני אשאר הנער שהייתי, שיום אחד יהיה בעלך, אבל רואה עצמו עדיין נער. דידי הובאה לאפלדום, לקסרקטין וילם השלישי. הקסרקטין היה של צבא הולנד, וכעת הוא המפקדה הראשית של שירות הביטחון הגרמני במערב חלדרלנד. הובאו לשם כל האנשים שנחשדו בחברות בתנועת מחתרת ושקיוו להוציא מהם מידע. דידי ומייס, חברתה ההרה, הגיעו לאפלדון בשעות אחר הצהריים של 18 בנובמבר. מייס שוחררה לאחר כמה שעות, מפני שהייתה בהיריון ומפני שהשתכנעו שאיננה יודעת דבר. הגעתה של דידי לכלא באפלדון מתוארת בספר נשות הפרטיזנים, שכתבה יי טי קרח, שכונתה גם דודה ז'אק. הדברים הבאים מצוטטים מתוך הספר הזה. הן נמצאות במחלקת הנשים של בית הכלא לאסירים פוליטיים באפלדור. בצד אחד של המסדרון נמצאים התאים, 2.5 על 3 מטרים כל אחד, ובכל תא שוכבות 6 נשים על שקי קש. המסדרון הצר שאליו פונים התאים נעול היטב. עליהן יש 4 שומרים, ששמם בנדר, שהוא הממונה, היינקה, פריץ וההולנדי הוס. בדלת הפתוחה של אחד התאים עומד היינקה ומשוחח עם 6 אנשים, והן אינן מתלהבות מדבריו על אשתו ועל 2 בנות. אין זה משנה הרבה שהדלת פתוחה, אבל מעט אוויר צח יכול להיכנס. היינקה הוא השומר היחיד שתמיד מתנהג בסדר. הוא מוזיקלי ואוהב לשיר. הוא אוהב לדבר על מוזיקה, ונוסף על כך, הוא סוגד לפיורר. פתאום הוא מתרחק בריצה וחוזר אחרי כמה דקות, כולו נרגש. על 6 האסירות לעמוד לאורך קיר המסדרון ולראות מי יעבור שם. הוא מניף את זרועותיו ומתבלבל בדיבורו. מכשפה כזאת, באשמתה הציתו בית, אישה רעה. הן עומדות קרוב לדלת כאשר התהלוכה העלובה חולפת על פניהם. בחורה צעירה מאוד, שאת פניה אי אפשר לזהות, כי הם כחולים ונפוחים ממכות. עיניה הכהות סגורות בכדי חריצים דקים. רגליה מכוסות בתחבושות, כנראה בגלל פצעי ירי. 2 שוטרים משירות הביטחון סוחבים אותה, כשהבאה נרגשת ונקמנית על פניה. הן מפנות את ראשיהן מהמחזה, חוזרות בשקי הקש שלהן ומושכות את הסמיכות מעליהן. היינקה יסגור את הדרך אפילו ב10 מנעולים, לא זקוקות לנוכחותו. ועל ברכת הלילה טוב המתקתקה שלו, הוא אינו מקבל תשובה. הבחורה נסחבה פנימה, היא צעירה כל כך, רגליה פצועות, פניה נפוחים, מאחוריה מזדחלת, בלא כל הרוח הרעה ששמה התעללות. למחרת צריכות לבוא 2 נשים כדי לסחוב אותה מתוך התא שבו קלעו אותה אל המשרד לצורך חקירה. בבית הסוהר חבשו מעט את רגליה הפצועות של דידי. היא לא מקבלת מקום טוב יותר לשכב בו משאר האסירות, ובכל זאת סוחבים אותה לחקירות שוב ושוב. שם מכים אותה, כי הם צריכים לקבל שמות של אנשי המחתרת. אחרי שמיס תומאסן שוחררה, היא סיפרה כיצד דידי התנהגה. הם הכריחו אותה להיות נוכחת בחקירה של דידי, בתקווה שגם היא, מתוך חשש, תגלה משהו. למזלה, היא באמת לא ידעה דבר, מכיוון שהיא מעולם לא הייתה מעורבת בענייני המחתרת.
מי סיפרה גם שהעצורים היו רשאים לקבל בכל יום שישי בגדים נקיים, כמו גם כריך שבתוכו דבר מה ושני תפוחי עץ. חיסיה פן ראבל קיבלה על עצמה לנסוע בכל יום שישי לאפלדון, מעשה מדהים וגם אמיץ מאוד. 40 קילומטרים לשם ו-40 בחזרה, במשך כל החורף, בגשם, בסערה ובשלג. היא לא פספסה ולו שבוע אחד, וכל זאת על אופניים ישנים ללא צמיגי אוויר. לביקור הראשון שלה היא הגיעה לבדה והביאה עימה פרוסות ירח חזיר אבות ושני תפוחים יפים. כבר לפני כן היא לקחה מהבית שבו גרה דידי בגדים תחתונים נקיים ובגדים עליונים חמים. בערב חזרה חסיה עם בגדים תחתונים מלוכלכים ועם בגדים עליונים שהעדיפו ריח מאופש לאחר שהתייבשו על גופה המיוזה של דידי. היא סיפרה שהייתה צריכה למסור את הבגדים בשער, שם פתח חייל גרמני את החבילה, ואז ביקש ממנה לחכות. רבע שעה לאחר מכן הוא חזר עם חבילת הבגדים המלוכלכים. נראה שהוא הלך לתא של דידי, שם היא נאלצה ללבוש את הבגדים התחתונים הנקיים בנוכחותו. בהזדמנות זו החזירה חיסיה את הנעליים הגבוהים ואת הגרביים. צידה של הנעל הימנית נקרע לחלוטין, מהכדור שנכנס לכף הרגל שלה. באחת הגרביים היה חור, ומכך יכולתי להסיק שירו גם בשוק שלה. זה היה נראה נורא. הנה ההוכחה הייתה כאן, מונחת אצלי על השולחן, ולא יכולתי להפסיק להתבונן בה. הייתי משוכנע שדידי, אם היא תחזור חיה, תהיה נכה לכל ימי חייה, או לפחות תצלה. זה היה יותר טרגדיה, היה טרגדיה הרבה יותר גדולה. היא לא נפצעה, ניסו להרוג אותה, היא ניסה לפרוח, תפסו אותה והיא ניסה לפרוח, וראו לה ברגליים על מנת שהיא לא יכולה ללכת יותר, ואז לקחו אותה, אתה קורא לזה בית סוהר, אני חושב שגרמנים לא היו בת סוהר, זה היה משהו הרבה יותר חמור. ולקחו אותו לשמה, וכנראה שם לקחו לה גם את הנעליים האלה שהיה על זה חור של היריות. בתקופה הזאת כתבה דידי בכל שבוע על נייר דק. איך הוא הגיע לידיה אינני יודע. מכתב ארוך באותיות קטנטנות. היא קיבלה את הנייר הזה לאורך עד שנוצרה רצועה דקה. היא עשתה חור בכיפול העליון של תחתוניה במקום שבו עובר הגומי, והשחילה לשם בזהירות את המכתב. לא גיליתי את זה. בכל פעם הביטה דידי אם המכתב שלה התקבל והוחלף במכתב משלי. לרוע המזל לא צלח ניסיון ההתכתבות זה. רק לאחר שדידי חזרה מצאנו יחד כמה מהמכתבים האלה. לא יאמן בכמה אופטימיות היא כותבת. היא מבקשת שנשלח לה פרוסות לחם אבות יותר, כי היא מחלקת אותם עם אחרות שלא מקבלות דבר. היא גם מבקשת שנמרח פעם ריבה, היא משתוקקת למשהו מתוק שהיא לא מקבלת שם. בפעם אחרת היא מספרת שהיא מתקנת מרצונה את הבגדים של השומרת ברטל, ועל כך היא מקבלת פרוסת לחם נוספת. היא לא יודעת עליי דבר ודואגת מאוד. בינתיים ערכו אנשי ביטחון הגרמני בלונטרן פשיטות בזו אחר זו. מידע מאפלדורן, כמו גם נתונים שהתקבלו באמצעות עינויים קשים בדוורמסהוף, הובילו לעוד ועוד חיפושים. כמה מראשי כוחות הפנים נתפסו ונמצאו שוב כלי נשק ומסמכים המכילים מידע, ובהם עותקים של העיתון הבלתי חוקי האחדות. ביל וברנד שינו כתובות בקביעות. ביל היה עדיין משוכנע שפיט ונדרפיילובה לא יישבר והטיל ספק במקרים אחרים, כמו במקרה של הבחורה הצעירה, דידי. בבוקר של 2 בדצמבר מוציאים את דידי מהתא ומביאים אותה לחדרון באגף המשרדים. שם מצווים עליה לעמוד על כיסא ולהביט מטה מבעד לחלון. החלון קטן ונוסף על כך הדביקו עליו נייר שחור כדי למנוע מאור לבקוע דרכו.
אבל דרך חור קטן בנייר, דידי רואה במגרש הכדורגל למטה כמה עשרות גברים שצועדים קשורים בידיהם וברגליהם. מסדרים אותם בשורה, ולפתע נשמעות יריות, והם צונחים ארצה. דידי נבהלת כל כך, עד שהיא כמעט נופלת מהכיסא. ראית? אומר פרהולסטונק שנכנס לחדר. מחר תהיה עוד הוצאה להורג, ואת בין המועמדים. זאת האפשרות האחרונה שלך לחזור בך משתיקתך ולהציל את חייך. מי הם ביל ובר? ואיפה הם? דידי אומרת שוב שהיא אינה מכירה את האנשים האלה. לאחר מכן מחזירים אותה לתא שהיא הולדת עם שש נשים אחרות, בהן גם מיס תומאסין. אבל כאשר מיס משתחררת לאחר כמה ימים, היא יודעת לספר לחייסיה שאחרי 2 בדצמבר לא הייתה כל הוצאה להורג. ועל כן דידי עדיין בין החיים. בין המוצאים להורג ב-2 בדצמבר היו 4 חברי מחתרת של איידה וכן טוני אמסנס. בתחילת מרץ 1945 הועברה בקשה לעוד הצנחה. המעצרים הרבים שבוצעו עד כה הגיעו לידי שירות הביטחון הגרמני כלי נשק רבים, ועל כן היו הבריטים זקוקים לכלי נשק נוספים. לפי מידע שמגיע ב-2 במרץ, התקיים מבצע הצנחה. אזור ההצנחה הועבר לשטח יבש המוקף יערות, ובו גם מגדל החמצה, שאפשר להשתמש בו כמקום יחסון. רינס משתתף במעגל ההגנה החיצוני, יחד עם עוד אדם, כ-15 דקות הליכה משטח ההצנחה. אם יראו משהו חשוד, די בהבזק קצר של פנס כיס, כדי להזהיר את הנמצאים במעגל הפנימי, כדי שהם יזהירו את הלוחמים בשטח ההצנחה. המטוס מגיע בשעה 11 בדיוק. הפעם מגיע מפציץ בעל 4 מנועים. הוא מפיק רעש חזק ומצניח שורה של מצניחים, והמחלים שתלויים מתחתם נוחתים ברעש גדול על הקרקע הקפואה והקשה. אחר כמה שניות המטוס חוזר, מהבהב באורותיו לעוד ברכה. הפעם הכל מתנהל כשורה. מתברר שהמחלים כבדים מכדי להרים אותם. לוחמי המחתרת פותחים אותם במקום, מוציאים את מקלי הסטן ומעמיסים אותם על עגלות שהוכנו שם מראש. את המצנחים הם מכניסים לתוך המחלים ומעמיסים גם אותם על העגלות. לכמה מהמצנחים קשורים מחלי קרטון המכילים מפות, חלקי חילוף של משדרים, כסף הולנדי ואף מותרות כמו סיגריות, שוקולד, ברנדי וויסקי. ב-21 במרץ נשלחת מסעית מלאה נשים לווסטרבורג. וסטרבורג היה מחנה מעבר שבו רוכזו היהודים מכל רחבי הולנד. 5 שבועות לאחר ריכוזם נשלחו ברכבת בהמות למזרח אירופה, לכתובת לא נודעת. לאחר המלחמה התברר עד מהרה מה קרה ליהודים אלו לאחר נסיעה של 3 ימים בעמידה או בישיבה, ללא מזון, ללא שתייה וללא שירותים סניטריים. ואולם כשהגיע לשם דידי לא נסעו עוד רכבות לפולין. במחנה נותרה רק מחלקה קטנה ליהודים. שאר המחלקות שימשו לכליאה של אסירים פוליטיים. ושם הגיע דידי. יום אחד הביא לי פיליפ תמונה של דידי. התמונה שקיבלת ממנה לאחר שהכרנו. בצד האחורי שלה היה כתוב: אני בדרך וסטרבורג, מחלקה פוליטית. דידי, הכל בסדר. את התמונה בפורמט של גלויה וממוענת למשפחת קלמה, משפחתו של הגיס של דריקוס, היא השליחה מתוך המסעית. אף אחד מעולם לא גילה מי מצא את הגלויה ועשה את כל הדרך הארוכה לאיידה כדי למסור אותה לכתובת שאליה הייתה ממוענת. הוא ידע שייתכן שזה חשוב. דידי סיפרה מאוחר יותר שכאשר הגיעו למחנה קיבלו אנשים מעין סמלה ומעיל מכותנה אפורה, וראשיהן גולחו. היה קר, והביגוד לא הספיק. מפני שפרט לפרטי ביגוד אלו, לא לבשו הנשים דבר, רק תחתונים. את כל שאר הבגדים נצטוו לפשוט ולמסור עם הגעתן. סמלה, מעיל וזוג נעלי עץ. זה כל מה שניתן להן. המזון לא הספיק כלל והיה בלתי אכיל. כל אחת מהנשים קיבלה פיסת לחם שנועדה ל-24 שעות, ומשקה שהיה דומה לקפה, אך ללא חלב וקר לחלוטין. במשך היום הן נאלצו לעבוד בבית חרושת לסוללות. שם לא ייצרו סוללות, אלא פרקו אותן. תחילה היה עליהן לפרק את הסוללות בפטיש כבד, ולאחר מכן למיין בידיים חשופות חלקי פחם
מכסי נחושת ופינים ממתכת. הפחם החום חדר לכל החלקים, השחיר את הידיים, את השמלות ואת פניהן של הנשים. על הרצפה עמדה גיגית גדולה ובתוכה כל הסוללות הישנות שהיה עליהן לפרק באותו יום. זה היה מחנה ריכוז אופייני. בחמש בבוקר קמו הנשים והתייצבו למסדר, שם נשארו לעמוד שעות בקור. את כל זאת סיפרה דידי מאוחר יותר. ואז יום אחד בצהריים אני יושב במטבח ואוכל פרוסת לחם עם חמאת בוטנים, ולפתע אני שומע מישהו צועק, דידי! אני רץ החוצה, והנה היא עומדת לצד האופניים בצעיף קשור לראשה, פניה נפוחים מעט. אני רץ אליה ומעגל הגברים שהתאסף סביבה נע הצידה כדי לפנות לי דרך. אני מחבק אותה. שנינו בוכים. כן, עכשיו בפעם ראשונה אני יכול לבכות משמחה. הדבר הראשון שאני לוחש לה באוזן הוא, ועכשיו נתחתן. היא צוחקת מבעד לדימותיה ואנו מתנשקים ללא בושה בנוכחות כולם. ואז אני רואה את ביל עומד בקרבי המון. האיש הקשוח הזה, הקצין לשעבר בצבא הקבע, המפקד של אזור מערב פיילבר ושל כוחות הפנים, לא יכול לעצור את דימותיו. הוא ניגש לדידי, אוחז בידיו ואומר, אני מוטה לך. יותר מזה, אינו מסוגל לומר. אין דוחה, תשאר פיודיך את אופן, אין את חוב דונקה, אין הקשיב, רק. En dat is een geest. Ik heb nooit aan geesten geloofd, maar op dat moment, dat kan niet. Want we waren voor geloden ervan overtuigd, iedereen, dat Didi vermoord was. We hadden niets meer van haar gehoord. Ze is naar Groningen gebracht, ze is helemaal naar het noorden gebracht. Niets meer gehoord, niets meer geweten, niets afgelopen, kletsboom. Er staat geen Didi meer. Geen Didi meer. En daar schuif ik dat open, Didi staat er. En toen was het, Didi kwam binnen. Nou, toen wisten we dat het geen geest was, maar dat we zeggen, ik wist het. En dat was Didi. Ongelooflijk. Gizje ratza chutza om mechabeket het Didi. Nire she en leze sof. Ikansi pnima, echli mashu. Didi mevakeshet lishtot kodem. Anachnu yushvim ze lezad ze, ולא מתנתקים. אני לא יכול להסיר את עיניי ממנה. הנה היא יושבת, חיה ונושמת. חזרה מהתופת, זה טוב מכדי להיות אמת. אלוהים, אני מודה לך, היית טוב אליי. הצלת אותי מהגנום הזה והחזרת לי את דידי. ואז עולה בי מיד השאלה, אבל מעולם לא קיבלתי עליה מענה. מדוע? מדוע אני כן ורבים אחרים לא? מי אני? מדוע ניתנה לדידי ולי הזכות לשרוד? דריקס נכנס ונעמד מחייך מול דידי. הוא תופס את שתי ידיה ומביט בה כאילו עדיין מפקפק במה שעיניו רואות. האם זאת את באמת? הוא שואל. באמת, הנה היא. הוא מסתובב. יותר הוא לא יכול לומר. אתם יודעים, שלחו אותנו מאפלדורן לווסטרבורג, המחלקה לאסירים פוליטיים, ומחנה עונשין אמיתי עם עבודות כפייה. השומרות שם הם יצורים הסדיסטיים ביותר שאפשר לתאר. אבל אפשר היה לעמוד בזה. כמעט לא נתנו לנו לאכול. העבודה הייתה מלוכלכת, ונעשינו מטונפות ממנה לגמרי. אבל גם לזה התרגלנו. אתם יודעים, היינו שם שלושה שבועות. זה לא כל כך הרבה זמן. בשלושת השבועות האלה לא התרחצנו ולא החלפנו בגדים. במבט לאחור, זה היה גיהנום. לא מכיוון שלא קיבלנו אוכל, לא בגלל העבודה, אלא בגלל הצעקות ההיסטריות של השומרות. נתנו לנו לעמוד במסדר שעות רבות. וניתנו לנו הערות סתמיות רק כדי לאלץ אותנו לרוץ ולתת לנו הרגשה שאנחנו אפסים. בתחילת אפריל התחלנו לשמוע מרחוק תותחים יום ולילה. הקולות הרועמים האלה ניסו לנו בבירור שכוחות צבא מתקרבים. כוחות המשחררים. במחנה התחילו אנשי האס-אס והמפקדים להירוז. הם המיסו את רכושם על מסעיות, והם נסו משם.
בערב, מסעיות נכנסות למחנה, אנחנו יוצאות, האנשים המבוגרים יותר עולים למסעיות, ואנחנו צריכות ללכת ברגל. אנחנו הולכות לגרמניה. אני שומעת ככה. חושך ואי אפשר לראות דבר. אנחנו צועדות אחרי המסעיות, תהלוכה עצובה של נשים שקשה להן ללכת. צריך ללכת כל הזמן, ללא מנוחה, ללא מזון וללא שתייה. אני מחליטה שלא ללכת לגרמניה. בלילה השני, אני רואה שמעבר לכביש יש ביצות. שלויות מים גדולות ואיים יבשים קטנטנים, פה ושם. המים הם כמו מראה שמניחים אותם על המדשאה. אני מביטה סביבי ורואה שהשומר הקרוב ביותר משוחח עם אחת הנשים. אני עושה צעד אחד צידה, ועוד אחד, וקורעת על הקרקע. אני עומדת במים הקרים כקרח שמגיעים לי עד הברכיים, ומנסה להתכופף עמוק ככל האפשר, ליבי דופק בגרוני. התהלוכה ממשיכה וחולפת על פניי. לאט לאט אני רואה אותם נעלמים, ואני נשארת הצלחתי. בבוקר כשהשחר עולה, אני רואה סוס עומד לידי. אני חושבת לעצמי, הסוס בוודאי מכיר את הדרך הביתה בין שלוליות המים. אני תופחת לו על אחוריו ואומרת, קדימה, לך הביתה. הוא מבין אותי ומתחיל ללכת לאיתו. אני ממשיכה לטפוח לו על הגב, כאילו אנו ידידים ותיקים, וכאילו אני מבינה היטב בסוסים. הסוס יודע למצוא בדיוק את המקומות היבשים בביצה הזאת. ולבסוף, אנו מגיעים לבית קטן, אני מחליטה לקחת את הסיכון ולדפוק על הדלת, בתקווה שמדובר בבית של הולנדים טובים. העיקר פותח, ואני מספרת לו שהייתי במחנה וסטרבורג, ושברחתי בזמן שהעבירו אותם. הוא שואל אם אני יהודיה, ואני מספרת לו שאני חברה בתנועת ההתנגדות. את פרטיזנית, הוא אומר. היכנסי, תלי את המיל שלך כאן. אני מתיישבת, ורגע לאחר מכן הוא נכנס עם אשתו. זה נכון, הוא אומר, את לא יהודיה. בדקתי היטב את המיל שלך, ואין עליו סימנים שהורדת את הטלאי הצהוב. אתם יודעים שזה היה המיל של לנה, שמעולם לא היה עליו כוכב, למזלי הטוב. אני נשארת כל היום אצל האנשים האלה, והם מציעים לי לישון אצלם. קשה לי לתאר את זה. זה הלילה הראשון ללא פיקוח של שומרים, ללא צעקות, ללא פחד. למחרת הגיע שוטר של הכפר וסיפר שאנחנו משוחררים. הגרמנים עזבו. אני הולכת לכיוון הכביש ומבחינה באופניים בצד הכביש. נראה שחייל גרמני גנב אותם והשאיר אותם שם. על האופניים יש להביאו גרמני. אני מניחה אותו בצד בזהירות, חוששת שיקרה משהו, אבל הכל מסתדר. האופניים במצב טוב, אבל כמובן אין בהם צמיגי אוויר. כשסיפרתי לעיקר שאני רוצה להגיע ללונטרן, הוא העריך שהרכיבה על האופניים עשויה לארוך יומיים. מדובר בדרך של כ-200 קילומטר. דרך ארוכה, אבל לא רציתי להישאר באזור של וסטרבורג. ולהמתין לאפשרות שנסיעה עם מישהו. זה לא נראה לי. אני רוכבת כל היום על האופניים, ובערב דופקת שוב בדלת של משק חקלאי. רגליי כואבות, ואני לא מבינה מאין היו לי הכוחות. כאן מקבלים אותי יפה. אני אוכלת ארוחה טובה והולכת לישון בערימת הקש. בבוקר מתברר שלא הייתי לבד. באותו המשק נמצא בחור צעיר. גם הוא ישן בערימת הקש. וגם הוא עשה את דרכו על האופניים. הוא ידע שרק בעיר זוטפן נוכל לחצות את נער האייסל. שם היה הגשר היחידי שלא נפגע. אני מבינה שהוא מכיר היטב את הדרכים, ואנחנו מחליטים לנסוע יחד. חצי שעה לאחר מכן ראינו את הקנדים הראשונים. שכחתי לשמוח, לא קלטתי שאני רואה את המשחררים.
ראיתי רק שורה ארוכה של טנקים ומכוניות שהפריעו לי להמשיך בנסיעה. פשוט רציתי להמשיך, לא היה לי זמן בשבילם. הם נתנו לנו שוקולד, וכשסיפרתי שאנחנו נוסעים לכיוון ארנהיים, הם נתנו לנו גם לחם וסרדינים. את הלחם אכלתי, בסרדינים לא העזתי אפילו לגעת. פחדתי שקיבתי לא תוכל לעמוד בזה אחרי זמן קורב שבקושי אכלתי. כשהגענו לזוטפן, נאלצנו להמתין, כיוון שלשיירות הצבא הייתה זכות קדימה. עד מהרה התברר לי שבאותו יום כבר לא יגיע תורנו. החלטתי בכל זאת להישאר בקרבת הגשר, ומצאנו משק שבו יכולנו שוב לישון בערמת קש. הבוקר הגענו מוקדם מאוד לגשר. זה כל הסיפור. יצאתי מהמלחמה אדם רציני. גם בשל כך רציתי להתחתן. לבנות קיום סולידי ומוגן בתוך משפחתי שלי. חשבתי על קרבתה היומית והרצופה של דידי, וכיצד אוכל לגרום לאושר. ובעצם גם לעצמי. יותר מזה לא דרשתי. עכשיו היינו כולנו יחד. משפחתנו שרדה. איזו שמחה, איזה נס. וכולנו היינו בריאים. איש מאיתנו לא נדבק במחלה, ולא כל אחד היה יכול לומר זאת, במיוחד בשל העובדה שגם דידי וגם ז'אק היו כלואים במחנות עונשין, ועל כן לעולם לא אשכח את המפגש בין דידי וז'אק. כמה מרגש זה היה, והדרך שבה הם התחבקו. וכך התקרב היום הגדול. השעה כמעט 12. כאשר דידי ואני מגיעים לבית העירייה כזוג חדש. שם קשה לנו להאמין למראה עינינו. בכל מקום תלויים דגלים. המקום הומה אדם, וכולם דוחפים ודוחקים כדי לראות אותנו. משני צידי המדרגות עומד משמר כבוד של אנשי כוחות הפנים. סרטים כתומים לזרועותיהם ומקלעי סטן בידיהם. כולם מכרים, ובעוד אנו עולים במדרגות, נשמעת הפקודה של ון אייבי, וכולם נעמדים טוב. אני לא יכול לעצור את דמותיי. בפעם הראשונה אני חושש שאתמוטט. אני מדביט בדידי ואומר, זה בשבילך. גם בשבילך, דידי לוחשת. במעלה המדרגות ממתין לנו פקיד בחליפה שחורה, והוא מוליך אותנו לעולם החתונות. שם מובילים אותנו דרך השביל האמצעי אל שולחן עגול, ואנו מתיישבים זה לצד זו. אני מביט סביבי מלא פליאה. העולם מלא אנשים. ועוד אנשים עומדים לאורך הקירות. בשורה הראשונה בצד ימין של השביל יושבים אבא ואמא. אמא של דידי, ז'אק וברטי. בשורה מצד שמאל יושבים ביל וילדבור וברד וירואר. המפקדים שלי. מפקדים של כוחות הפנים. אני רואה גם את דריקס ואת לנה ונדרפול ועוד רבים אחרים. ואז נכנס יו ונדרבנט, ראש המחתרת, בז'קט שחור ומכנסי פסים. הטקס מתחיל בכמה דברים פורמליים. יו מניח לפני דידי ולפניי כמה מסמכים, ושנינו חותמים בפעם הראשונה בשמותינו אמיתיים. אני מודע לכך שגם לעובדה זו חשיבות רבה. לא רק שאני חותם את שמי ליד חתימתה של דידי, אני גם חוזר באופן רשמי להיות מרסל הרץ. יום מתנצל על הצלב המופיע לכליחה. לא היה בה נמצא פנקס ללא צלב. והוא מתחיל לנעום, חתן וכלה נכבדים. לאחר טקס הנישואים, על פי הוראות של ספר החוקים האזרחי, ברצוני להוסיף מילה אישית. ההיכרות בינינו בהחלט לא שגרתית. היא החלה בניסיון להציל כמה אנשים בני דתכם מידיהן של הרשויות הגרמניות, ומתוכם נשארתם אתם בין המעטים שאיתם יצרתי קשרי ידידות הדוקים יותר.
למדנו להכיר זה את זה טוב יותר. וכאשר הוקמה תנועת המחתרת, לא עמדתי מנגד, אלא השתתפתם בה באופן פעיל. שניכם עמדתם בשורותיה הראשונות. לאחר האיחודים מסתיים הטקס בהמנון ההולנדי וילהלמוס, ואנו יוצאים החוצה ופוסעים בין גדרות של דגלים ומקלעי סטה. ב-28 באוקטובר 1946 הגיעה מעטפה בעלת מראה רשמי הממוענת לדידי משירות הביון של הצבא האמריקני הממוקם בהולנד. מתברר שבטקס מיוחד תינתן לדידי מדליית החירות עם ענף דקל הארד. את המדליה יעניק לה נציג ממשלת ארצות הברית. הטקס יתקיים ב-27 בנובמבר באמסטרדם. מתברר שעוד כמה לוחמי מחתרת יכובדו בקבלת המדליה מידיו של השגריר האמריקני, דוקטור סטנלי הורנבק. לבד מהשגריר נוכחים בטקס גם ראש ממשלת הולנד, וילם דרייס, שר הרווחה ושר הימייה, ראש העיר של אמסטרדם, דה-איי, גאה סגל הדיפלומטי. הטקס מתחיל בהימנונים של ארצות הברית ושל הולנד, שמנגנת התזמורת של משטרת אמסטרדם. לאחר מכן, ראש העיר דה-איי מברך את האורחים ומציין שהוא גאה על שהטקס מתקיים בעיר הבירה. שגריר ארצות הברית מזכיר את הפעילות המסוכנת שביצעו אנשי מחתרת קורבים. בשם העם האמריקני, אני אומר לכם, אנו מעריכים מאוד את מה שעשיתם ומודים לכם. לאחר מכן השגריר מחלק את המדליות והקולונל פרנק ג'ונסון מוסר את הציונים לשבח. בציון לשבח של דידי כתובים הדברים האלה. רחל רוס, אזרחית הולנדית, בעבור הישג הראוי למרב השפחים. סייעה לארצות הברית להמשיך ולהילחם באויב ביבשת אירופה מאפריל 1943 ועד מאי 1945. היא הצטיינה באומץ ליבה, בנחישותה ובתושייתה בביצוע משימות מסוכנות. תוך התעלמות מוחלטת מביטחונה האישי ובמרץ שאי אפשר להכניעו, היא פעלה בתנועת המחתרת. ובפעילותה זו סייעה בפועל במילוט ובהתחמקות של אנשי חיל האוויר של בעלות הברית. כאשר נעצרה על ידי הגסטאפו, היא סרבה לחשוף מידע חיוני במחיר של סבל אישי רב, ועל כך מגיעות לה ההערכה וההוקרה הגבוהות ביותר של האומות המאוחדות. על הציון לשבח מתנוססת החותמת, המפקדה הראשית של כוחות ארצות הברית בזירת אירופה, הגנרל דווייט אייזנהאואר. לאחר מכן מתקיימת קבלת הפנים, ובה מקבלי האיתור זוכים לברכותיהם של שרים, שגרירים ואנשים רמי מעלה אחרים. כתבי העיתונות ניגשים לדידי בבקשה לדעת עליה יותר. אמא של דידי, שעל פי רוב אינה חוסכת דעתה על שום עניין, עומדת שם גאה ואינה פוצה את פיה שעה שהיא מביטה במחזה. בשניים באוגוסט 1947 התקיים באיידה טקס מרגש. הסרת הלוט ממאוזוליאום, במקום שבו מצאו 43 חללי המחתרת את מקום מנוחתם האחרון. כולם נלחמו למען השחרור שלא זכו לחוות בעצמם. חברים שהיו עם דידי ומרסל במחתרת ושהם הכירו היטב. הם נפלו, ואילו דידי ומרסל ניצלו ממוות. אחר הצהריים של יום קיץ חם הם נסו לאיידה, לגבעה המכונה פסברג, שממנה נשקף הנוף היפה של עמק חלדרלנד. דידי הוזמנה כדי לשמש משמר כבוד יחד עם שלוש בלדריות אחרות ליד לוח הזיכרון שממנו יוסר הלוט. לאחר מכן היא תקבל מידיו של הנסיך ברנארד, המפקד לשעבר של כוחות הפנים, את דגל הולנד שכיסה את הלוח. אף על פי כן, בעבור מרסל הייתה האנדרטה המקום שלימים היה לו קשה הביקור בו. מאחורי כל שם באה ועלתה אישיות שהכיר, אדם שלא רק נפל במשימה, אלא נרצח בדם קר. בקלות רבה היה יכול גם שמה של דידי להופיע על לוח הזיכרון.
יום אחד דידי מקבלת מעטפה. היא מביטה במרסל בחיוך, מלאה ציפיות לתגובתו. היה זה מכתב משגרירות בריטניה בהאג. שגריר הוד מלכותו מוסר בזאת את ברכותיו לגברת הרץ רוס, ומתכבד בעונג להזמין אותה לשגרירות של הוד מלכותו בהאג בשעה 12 בצהריים של יום שני, 18 באוקטובר 1948, כדי לקבל את הסרט של מדליית המלך בעבור אומץ לב למען החירות, אשר הוד מלכותו המלך ג'ורג' השישי הועיל בחסדו להעניק לה, בהוקרה על שירותים רבי ערך שניתנו בארגון הבריחה בזמן המלחמה. קבלת סרט המדליה התקיימה בחדרו של השגריר, שהיה לבוש בחליפת ערב שחורה וחגיגית. בין המוזמנים הרשמיים היו ראש עיריית האג, נציג הממשלה והנספח הצבאי של שגרירות ארצות הברית. דידי הייתה לבושה בסמלה שחורה, בחובע ובכפפות. היו נאומים, וגם באירוע זה נכחו כתבי עיתונות וצלמים. התקיימה אף קבלת פנים, והאורחים התכבדו במשקאות. זה היה אות ההוקרה השני של דידי, וכאילו לא די בכך, כמה שבועות לאחר מכן היא קיבלה עוד מכתב, הפעם עם משרד ההגנה של הולנד. במכתב צוין כי בכוונת ממשלת הולנד להעניק לדידי את אות הגבורה הצבאי על שם המלך וילהלם. היא התבקשה לתאר בפירוט את פעולותיה במלחמה, תוך אזכור שמות מפקדיה. את האות קיבלה דידי מידי שגריר הולנד בישראל. זוהי זכותו הטבעית של עם היהודי להיות ככל עם ועם. אנו מכריזים בזאת על הקמת מדינה יהודית בארץ ישראל, היא מדינת ישראל. אני נושא את שמו של סבי מוזס, ועל כן שמי משה. כך התחלתי לשאת את שמי השלישי. אחרי מרסל ורינס נעשיתי משה מעתה ועד עולם. ב-1948 הוכרזה המדינה היהודית. מאותו הרגע נקרא הארץ ישראל, ולא עוד פלסטין. הגיע הזמן שנחשוב ברצינות על עלייה, אמרתי לדידי. המדינה היהודית קיימת, יש לנו שוב בית משלנו, וכמו אורחים טובים, עלינו לדעת מתי מגיע הזמן לקום ולשוב הביתה. אנחנו נעלה כעת בישראל. Thunder.
where we can live and fight and struggle. It's the place where we have the right to live. על התוכניות שלנו לאחר מלחמה שוחחנו דידי ואני כבר מאות פעמים. הייתה לנו שאיפה אחת, לשרוד את המלחמה. אבל כעת לא יכולנו לחכות עוד כדי להגשים את כל החלומות והפנטזיות שהחזיק אותנו על הרגליים. תחפשו אותי מי שיזר